אוקיי, נטע. היי סמי. היי, אני מאוד שמח לדבר איתך היום, כי אני ידעתי, כאילו, כאשר אני אעשה את הרעיון הזה, בא לי לעשות מישהו על ווסטוק, בא לי שנדבר על ווסטוק, אז חשבתי שאת תהיה הבן אדם הכי אה, רלוונטי או הכי טוב לדבר על ווסטוק, לדבר על ווסטוק איתו. אז Yes. את יכולה לספר קצת אולי מה זה וודסטוק ומה מה הולך לקרות? בטח, סמי, זה כיף שהזמנת אותי. אה, לפני שאני אתחיל, סמי, אתה קלטת מה קורה באתר? ראית את האחוזים שלנו? זה יום חג היום. כן, אני היום ראיתי, אנחנו איזה 98% מההדסטארט. אולי תעשה רגע share screen, אנחנו חייבים רגע להראות את זה, על מה מדובר. רגע לפני שנתחיל צריך להראות, כי אנחנו עכשיו ברגע היסטורי של כל הפרויקט הזה. אני אנסה לעשות, בוא נראה share screen של עכשיו, ועוד חצי שעה בסוף השיחה נראה שוב, ונראה מה המצב. אני אנסה להראות. יאללה, מדהים. מתי זה התחיל? כאילו, מתי עכשיו אני מראה, לפני כמה ימים זה התחיל? לפני 40 יום, אם אני לא טועה. וואי. אז לפני 40 יום, הנה, אני עושה share screen. יס, תתקרב. אנחנו על 490,433 שקלים, שזה 98% מהיעד שלנו, של חצי מיליון שקל, תוך 40 יום, ואנחנו 3 ימים לפני סוף ההדסטארט, הוא אמור להסתיים ביום שישי, ואנחנו כבר מגיעים ליעד. אני אומרת עוד חצי שעה, בוא נראה אם המספרים כבר עלו, אולי בטעות כבר נגיע ל100% ברגע שנדבר, ואנחנו נוכל לצאת לחגוג ברחובות. וואי, זה יס, באמת מישהו. יס. אז עכשיו, מה אתה אומר? זה באמת משוגע, כי אני זוכר פעם ראשונה שדיברתי איתך על וודסטוק, כאילו, לא הבנתי אם זה קורה, אם זה לא קורה, היה איזה, כאילו, לפני 40 ימים אמרתי מאיפה תביאו חצי מיליון שקל עכשיו, אבל זה באמת משוגע איך זה באמת עובד, כאילו, זה באמת קורה. זה באמת קורה סמי, וזה משוגע לגמרי, אז נחזור קצת אחורה ונתחיל לספר רגע מה זה הדבר הזה בכלל, אחרי שחגגנו. אה, אז ב... אני אתחיל בתקציר ואז נעבור לסיפור הארוך. בעצם עוד 5 שבועות אנחנו הולכים להתכנס 2,000 איש ואישה ל3 ימים במדבר, בוודסטוק למען השלום, באירוע שכולו אומנות, מוזיקה ותוכן שמוקדשים לשלום. ומה הקשר שלום עכשיו במלחמה? אנשים שואלים את עצמם, אז זה בדיוק הסיפור. אנחנו מרימים פה אירוע גדול שכולו בהתנדבות, ולמעשה נוצרה תנועה שלמה סביב הפרויקט הזה כדי להרים את האירוע. תנועה שהמטרה שלה היא להחיות מחדש את האמונה והתקווה והמוטיבציה והידיעה ששלום פה, ששלום פה הוא אפשרי, ושאנחנו כאן בשביל לעשות את זה פה ביחד, ושיש לנו כוח כאזרחים, ובמיוחד כאנשים צעירים, לקדם את הדבר הזה פה בארץ. לתפיסתנו, לתפיסת אנשי ונשות הוודסטוק, המלחמה היא לא גזירת גורל, ואנחנו מייחלים לחיים טובים יותר, ואנחנו חושבים שאנחנו יכולים לקיים פה חיים טובים יותר, כי יש הרבה אנשים, גם יהודים וגם ערבים, גם פלסטינים, גם המדינות השכנות, שלא רוצים את המלחמה הזו כרגע, והוודסטוק זה הדרך שלנו להתאחד כל האנשים האלו ביחד, ובאמצעות רוח אופטימית ורוח אומנותית, עם רוח של אומנות ושל שלום, אנחנו מחזירים מחדש את השיח, התקווה והאמונה על הדבר הזה. עכשיו, איך כל זה קרה, איך זה התחיל בעצם? אז מה שמרגש בוודסטוק זה שזה לא ארגון, זה לא תנועה, זה לא עמותה, זה לא שום דבר ממוסד. זה התחיל מהשראה מאירוע שלום שהיה לפני כמה חודשים, ב1 ביולי בהיכל מנורה בתל אביב, אירוע שקראו לו הגיע הזמן. זו הייתה התאחדות של 50 ארגוני שלום מרחבי הארץ, שהתאחדו לערב אחד בשביל להגיד הגיע הזמן לשלום. זה היה ערב אחד באולם הזה, והיו כל מיני הופעות ונאומים, והיו הרבה אנשים כאלה מכובדים, וזה היה אירוע מרגש. והייתה שם אישה אחת שקראו לה הדר שטרן, שהיא חברה ואישה יקרה, ואני ראיתי אותה בתוך האירוע הזה, היא נעמדה על הכיסא והתחילה כאילו לשיר ולצעוק בהתרגשות עם יעל דקלבאום לתפילת האימהות מכל הלב, ואני חשבתי כאילו וואו, מה קורה עם הבחורה הזו? אבל בסוף האירוע היא התחילה לדבר על זה שצריך להביא את התוכן הזה לעולמות של החבר'ה הצעירים, גם האלטרנטיביים, אנשי המוזיקה, האומנים, אנשי הפסטיבלים, אנשי הטבע, מה קורה עם כל החבר'ה האלה הטובים בארץ, למה הם לא מגיעים לאירועי שלום, למה הם לא פועלים למען שלום בארץ הזו, למה הם לא עושים משהו נגד המלחמה, או כדי לשפר את החיים שלנו כאן.
ובעצם היא הצליחה לסחוף איתה עוד 5 חברות, שאני אחת מהן, כל אחת הביאה חברה. והתחלנו להתכנס 6 בנות ולחשוב על רעיונות לדבר הזה, איך עושים וודסטוק, מה זה אומר, ולמה וודסטוק בכלל, השם הזה מאיפה הוא הגיע. הוא הגיע מתוך השראה מזה שלפני 55 שנה בארצות הברית התכנסו 500,000 איש לפסטיבל מוזיקה, שהוא היה הרבה יותר מפסטיבל מוזיקה, הוא היה סמל של תנועה של חבר'ה צעירים שאמרו אנחנו רוצים להפסיק את המלחמה בווייטנאם, ואנחנו לא רוצים להתגייס ולמות במלחמה שגזרו עלינו מלמעלה מקבלי החלטות, ואנחנו רוצים לעצור את הגזענות והאפליה נגד שחורים בארצות הברית, ואנחנו רוצים חופש ואהבה ושוויון זכויות לכולם. והפסטיבל הזה הניע מאות אלפי לבבות של אנשים לקראת שינוי בתחום הזה, ובין היתר זה מה שהצליח להביא לשינויים חברתיים ופוליטיים מאוד משמעותיים בארצות הברית. אז מבחינתנו זה איזושהי דוגמה ואיזושהי השראה למשהו שאנחנו רוצות לעשות כאן. אז נכון שפה זה לא אמריקה והמלחמה היא לא ביבשת מרוחקת אלא ממש פה, והכל מורכב והכל נכון, אבל אנחנו חושבות שלמוזיקה ולאמנות ולאנשים צעירים יש כוח להזיז פה דברים, וכל אותם חבר'ה שעד היום לא היו בהפגנות ולא היו בארגוני שלום ולא היו אקטיביסטים, מתעוררים בזכות הוודסטוק. הצלחנו לייצר שפה חדשה שמדברת לאנשים, שפוגשת אותם בלב, שפוגשת אותם במקום אופטימי, במקום שפתאום אנשים מרגישים שיש להם שייכות, שיש להם איזה שבט שהם לא הכירו לפני, שבט שהוא לא רק אנשים שהולכים לפסטיבלים ובורחים מהמציאות, והם לא רק אקטיביסטים הארדקור מפחידים כאלה שכל היום מפגינים, זה משהו בין לבין, זה אנשים שיש להם גם רוח, גם אופטימיות וגם רצון לשינוי. וזו השפה שאנחנו מייצרים פה, וזה בעיניי הסוד של הוודסטוק, והסיבה שהתחלנו את זה 6 נשים, אבל הצטרפו כל כך הרבה אנשים מדהימים, וסמי אתה ביניהם, שמשקיעים המון שעות והמון אנרגיה כדי לגרום לדבר הזה לקרות. וכן, כדי להפיק אירוע של 2,000 איש, עם רישוי, מוסדר ותוכן איכותי, שהתקציב שלו הוא 1,000,000 שקלים, צריך המון אנשים שישקיעו המון אנרגיה, ויש אותם, ואנחנו עושים ניסים ביחד. אז כמו שהראינו בהתחלה, אנחנו היום מסיימים את ההדסטארט שלנו בעזרת השם, יכול להיות שבסוף השיחה הזו כבר נראה שהגענו ל100%, ואם לא, קחו את המילה שלי עד מחר בבוקר, אנחנו כבר מגיעים לשם, וזה בעצם חצי מהתקציב שלנו, ואת החצי השני אנחנו נשיג במכירת כרטיסים בחודש הקרוב, אז כל מי שרואה את הסרטון הזה עוד יכול לקנות כל החודש הקרוב, תמהרו לקנות לפני שיגמר, ואנחנו מגשימים חלום ביחד, אנחנו מפיקים את האירוע הזה, ובעצם בהפקת האירוע אנחנו מתקבצים כתנועה שאומרת אנחנו יכולים ליצור פה משהו אחר, ואנחנו מוכנים להשקיע ימים ולילות בשביל ליצור פה משהו אחר. הוודסטוק זה האמצעי שלנו, אבל המטרה היא השלום. וגם אחרי האירוע, שיקרה עוד חודש, אנחנו נמשיך לפעול ונמשיך לעשות באותה רוח של שלום ואהבה שאנחנו מתחילים עכשיו עם הוודסטוק הזה. ואני חייב להגיד שאתם גם עושות את זה בהתנדבות מלאה, נכון? כאילו, אין פה רווח כלכלי מסוים, אין פה משהו שדוחף אתכם חוץ מהעשייה של שלום, כאילו אין פה משהו שדוחף אתכם חוץ מהאמונה הזאת בוודסטוק למען השלום. אז באמת אתם שמות הרבה אנרגיה, והכל רק מתוך האהבה הזה לשלום. אה, לגמרי. אני אגיד גם יותר מזה שגם כולנו מתנדבים ומתנדבות, ואנחנו גם קונים כרטיס בעצמנו. אני הייתי מהראשונות שקנו כרטיס, מחיר מלא 400 שקל, שמתי את זה כי אני מאמינה בדבר הזה, והמודל הכלכלי הוא שכל מי שלוקחת חלק גם קונה כרטיס, כי העול הכלכלי הזה מתחלק בין כולנו כדי שזה יוכל לצאת לפועל. אין היררכיה של מי משלם ומי לא משלם, מי עושה יותר, מי עושה פחות, כי מאות אנשים שיהיו באירוע זה אנשים שהם בעצם גם מתנדבים פה, וכולנו גם משלמים וגם נותנים מהלב ומהנשמה שלנו. אז זהו, כי אנחנו ממש מאמינים במטרה, חד משמעית, וזה של כולנו ביחד. וואי, מדהים, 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 מדהים. אני כאשר שמעתי על הרעיון הזה, אני חשבתי, וואי, איזה כיף, יש איזשהו gathering או פסטיבל, או לא, כאילו, יש אירוע, בוא נקרא לזה, שהוא מדבר על שלום, אבל הוא לא מדבר על שלום בעניין של אקטיביזם, כאילו, כמו שאמר, כאילו, בעניין של משהו, כאילו, קשוח כזה, והוא מדבר על שלום גם לא בעניין של לא בעניין של הפגנות, הוא פשוט התכנסות מסוימת למען השלום. אז פשוט חשבתי, וואי איזה כיף, כאילו אני יכול לדבר על שלום כאשר באתי לעוד התכנסויות, עוד פופ-אפים שמגיעים, חשבתי וואי איזה כיף, אני יכול לדבר על שלום, אני יכול להביא את הדעות שלי, אני לאו דווקא יכול להבין משהו בפוליטיקה, כן? אבל יש בי פשוט את הקול האופטימי, אני רוצה לקרוא לזה
שיש בו עדיין תקווה שאפשר לעשות שלום, כאילו לא צריך להבין בדיוק מה עושים והפגנות וזה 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 וזה, אבל פשוט יש בי את הקול הזה שרוצה את השלום הזה, ואחרי זה אפשר לחשוב על איך עושים את זה. אז באמת מההתכנסויות האלה ומהוודסטוק אני מרגיש שאני יותר פתוח לדבר על מילה שלום, ו, וזה עורר בי את התקווה הזאת מחדש. אז איך את רואה, מה וודסטוק עושה לאנשים בינתיים? כאילו עדיין האירוע עצמו לא קרה, אבל בינתיים כל התהליך הזה בעשייה, איך את רואה שזה משפיע על אנשים? Mm. וואי, האמת שזה אחד הפלאים הגדולים בסיפור הזה. מה כבר קורה זה דבר גדול, כי בעצם, כפי שאני חוויתי את זה, והרבה חברים שלי גם לפני כן, הייתה איזושהי הפרדה שהרבה אנשים סביבי הם אנשים מאוד טובים, והם אנשי שלום בתוכם, והם רוצים לעשות טוב בחיים שלהם. אבל אל מול המלחמה נותרנו כולנו חסרי מילים באיזשהו אופן, חסרי מילים וגם מיואשים ומפחדים. כלומר, כשאני ישבתי עם חברים עד לפני 3 חודשים, אז השיחות שלנו היו או אסקפיסטיות לחלוטין, בואו נדבר על כל דבר רק לא על המצב, או שנדבר על המצב ועל המלחמה, וזאת תהיה שיחה מאוד מדכאת ומאוד מייאשת, כי הכל מאוד מפחיד. אף אחד לא שמעתי את המילה שלום בקרב המעגלים שהם לא האקטיביזם, לא שמעתי את המילה הזו המון זמן. ומה שהתחיל לקרות מאז שהוודסטוק התחיל להתניע, ומאז שעוד ועוד אנשים טובים הצטרפו לזה, שפתאום זה כל מה שאנחנו מדברים עליו. איך עושים את הוודסטוק למען השלום? איזה תוכן נביא על השלום? איזה הרצאות מעניינות נביא על השלום? מי האומנים שתומכים בשלום שאפשר להזמין אותם? איך נעביר את האנשים חוויה של שלום פנימי ואנושי בתוך האירוע הזה? איך נשכין שלום בין הצוותים שעובדים על הוודסטוק? איך נייצר פלטפורמה לתכנון אקטיביזם לשלום ביום שאחרי הוודסטוק? פתאום אנשים שלא התעסקו בזה אף פעם, או שלא התעסקו בזה כבר מזמן כי הם התייאשו, פתאום חוזרים להתעסק, לדבר, לחלום על זה. ואמרת נכון, סמי, שיש הרבה דרכים לעשות שלום, כן? אם אנחנו מדברים על הסכם מדיני, או איך מסיימים את המלחמה, או מה יקרה בין הפוליטיקאים, או מה יקרה עם הצבא. אבל בסוף אני חושבת ששלום זה דבר פשוט, שכל אדם בתוכו רוצה. מי מאיתנו לא רוצה בסוף לחיות בשקט ובשלווה, בידיעה שהשכנים שלו גם חיים בשקט ובשלווה, ולכל אחד יש את מה שהוא צריך, ויכול לגדל את הילדים שלו בביטחון, ויכול ללכת מחוץ לבית שלו בביטחון, ויכול לתכנן עתיד, יכול לתכנן 5 ו10 ו20 שנה קדימה איפה שהוא גר. מי לא רוצה בזה בסוף, כן? עכשיו, אני חושבת שעם כל המלחמות שנכנסנו אליהן, ובמיוחד לאחרונה, מאז שכל הסיפור השלום נגדע ונרצח אי שם בשנות ה-90, ומאז מלחמות שהלכו והידרדרו, אנשים כבר שכחו שבעצם זה מה שאנחנו רוצים. זה כאילו קיבלנו גזירת גורל, שהדבר הכי טוב שיכולים לייחל לו זה שהמלחמה הזאת תגיע להפסקת אש, ויהיה לנו שנה שקט עד המלחמה הבאה. ואחת המטרות שלנו היא להזכיר, שנייה שנזכר, לאן אנחנו מכוונים בכלל. כי גם אם עכשיו אנחנו במלחמה שיש בה אלמנטים הישרדותיים, גם אם אנחנו מרגישים שאנחנו מגנים על עצמנו מפני חיזבאללה או מפני הטילים, אפשר לתת לזה הרבה פרשנויות, אבל בסוף שכחנו לאן אנחנו מכוונים, לאן אנחנו רוצים להגיע ביום שאחרי. כל כך נכנסנו לסחרור מלחמתי שאף אחד כבר לא מדבר על מה אנחנו רוצים שיקרה פה בפועל. אני חושבת שהחזרת השיח על שלום זה קודם כל רגע, זה תזכורת של, לשם אנחנו רוצים להגיע? אוקיי. אז כל התכנון של הפעולות שלנו, על איך אנחנו מסתכלים על המצב, על איך אנחנו כאזרחים פועלים בו, זה כבר אחרת, והשיח הוא אחרת. ואני חושבת שהשלום הזה הוא מביא גם איזושהי אופטימיות ואיזשהו אורך רוח, שמאפשרת לנו שנייה לנשום, להרים את הראש מעל המים, להצליח לדמיין פה משהו אחר, לדעת שאנחנו לא לבד בסיפור הזה, ואנחנו מאמינות שיש לזה כבר הדים במציאות, ושהם ילכו ויגדלו. וככל שיותר אנשים מעורבים בזה, ו2,000 איש הולכים לחוות חוויה מאוד משמעותית, כל אחד יחזור הביתה וישפיע על עוד מעגלים שלו, אז זה כבר עשרות ומאות אלפי אנשים שיכולים להינגע מהתנועה הזו, ותקווה שלנו זה יגרום לשינוי אמיתי בשטח. וואי, זה נכון מה שאמרת, כאילו אנשים עכשיו במלחמה, והם לא מדברים על שלום, הם רק מדברים על כעס, הם רק מדברים על נקמה, אבל כל הכעס והנקמה, כאילו כאשר אני כועס על מישהו, אני רק חושב שאני רוצה שהוא ימות.
אני לא חושב על משהו מעבר, כאילו, אני לא חושב מה יקרה מעבר. הוא ימות קודם כל, אחרי זה אני אחשוב. אז אין לאנשים כאילו מחשבה מעבר, כאילו, אנשים ממש חושבים איך הם יחיו את המחר, איך הם יחיו מפה עד שנה הבאה. הם לא חושבים, אוקיי, אנחנו צריכים לחיות פה, אנחנו צריכים לחיות ביחד עוד 50 שנה, אנחנו צריכים לחיות פה, צריכים לחיות ביחד עוד 100 שנה, כאילו, אין מחשבה למעבר. וכאשר מתחילים לחשוב מעבר, לא רק על מחר, לא רק על השנה הבאה, אז אפשר, אז מבינים שוואלה, אנחנו רוצים לחיות בשלום. כאילו, אם נלחמים זה בשביל להגיע לשלום. אם רבים, אז בסוף המטרה העיקרית זה בשביל השלום. וזה הדבר הכי הזוי לפי דעתי, שאנשים, זה נהיה לגיטימי לדבר על מלחמה ועל נקמה ועל כעס, אבל זה לא, זה איכשהו יצא מהדיקשנרי, המילה שלום בשנה האחרונה. מה היית אומרת לאנשים שהם סקפטיים לגבי שלום? כאילו, הם לא בטוחים איך זה יהיה, איך זה יקרה, מה היית אומרת להם? הייתי אומרת להם כמה דברים. הייתי אומרת להם שקודם כל, אם יש איזשהו חלק קטן, אפילו חלק קטן בלב שלהם, שמרגיש ורוצה עדיין שלום, ואפילו חלק נסתר בלב, אפילו אם לא הרגישו את זה כבר הרבה זמן. אם יש משהו שמדגדג להם, אז שיבואו ויראו מה יקרה. כי אני חושבת שכל דבר קטן שמדגדג לנו בלב, ברגע שאנחנו מגיעים למקום שבו זה מהדהד חזק, עם עוד אלפי אנשים איתנו, אז משהו שם יכול להיפתח. משהו שם יכול להיפתח רוחנית, פיזית, נפשית. והדבר השני שאני אגיד זה משפט שאמר מעוז ינון, שהוא אומר אותו כל הזמן. מעוז ינון, למי שלא מכיר, הוא פעיל שלום ששני ההורים שלו נרצחו ב7 באוקטובר בעוטף, ואחרי ה7 באוקטובר הוא העלה הילוך ונהיה עוד יותר פעיל שלום, הוא בעצם מסתובב בכל הארץ ועושה הרבה אירועים והרבה שיחות על איך מבחינתו, דווקא בגלל שההורים שלו נרצחו, זו החובה שלנו ליצור פה מציאות של שלום, כדי שלא יהיו עוד אנשים במעגל הדמים הזה. והציטוט שלו הוא, השלום היא הדרך ותקווה היא פעולה. תקווה היא פעולה זה משהו שמבחינתי הוא חדש, כי הרבה פעמים אנחנו מסתכלים על תקווה כדבר שיש אותו או אין אותו. יש לי תקווה, אין לי תקווה. אין לי תקווה, אז מה אני אעשה? אבל תקווה זה לא דבר שהוא נולד יש מאין. תקווה זה דבר שאנחנו יכולים לטפח אותו. ואם אנחנו פועלים ומשקיעים את עצמנו לקראת משהו, אז אנחנו נרגיש שהתקווה גם גדלה בלב שלנו. במיוחד אם נראה הדים חיוביים לזה בעולם. והיצירה של הוודסטוק זו ממש הוכחה לזה מבחינתי, כי ברגע שהתחלנו פעולה, אז התקווה שיכול להיווצר פה משהו אחר, גם אם זה לא רציונלי, לא תמיד יש לזה ביסוס במציאות, אבל אני כבר מרגישה שזה מעורר בנו תקווה מחדש. בעצם זה שזה מעורר בנו תקווה מחדש, זה גורם לנו לפעולות ממשיות בעולם, והפעולות הממשיות יכולות לגרום לשינוי. אז זה כמו מנוע שמזין את עצמו. אז למי שאין לו שלום, או שהוא סקפטי, או שאומר מה הדבר הזה כבר יכול לעשות, אני אומרת, בוא ל3 ימים, מקסימום יהיה לך פשוט כיף, אבל אני מאמינה שיהיה שם יותר מזה. בואו נעשה ניסוי אנושי בתוך המציאות הלא אנושית שאנחנו חיים בה, בתוך הייאוש והשחור שאנחנו חיים בו, בואו ננסה לעשות משהו אחר ונראה מה יקרה, מקסימום נגלה שטעינו, לא קרה כלום, היינו 3 ימים במדבר. בטוח לא יקרה יותר גרוע מזה. כן, טפו טפו. כאילו, אחרי האירוע. מה את רואה, איך התהליכים יתגלגלו אחרי האירוע? כאילו, מה את רואה אחרי האירוע שיקרה? אז זה ממש דבר שאנחנו בדיוק חושבים עליו בימים האלו, כאילו, בהתחלה אמרנו, אוקיי, אנחנו נרים אירוע גדול, מה שיקרה משם כבר לא בשליטתנו. אבל ככל שהדבר יתגלגל, הבנו שיש לנו פה אחריות ויש לנו פה מומנטום, כי הרבה אנשים כל כך מושקעים בזה, וזה מרגיש כאילו הפכנו כבר לחברה בעם, כן? כאילו, יש 10 צוותים שעובדים במקביל, מאות פעילים, קבוצות מקומיות בירושלים, מצפה רמון, אילת, חיפה, תל אביב, צפון, ואני עכשיו מדברת איתכם מירושלים, הגעתי לפה ממצפה רמון, כי במצפה רמון היה לנו אירוע של הוודסטוק, והגעתי לפה היום לאירוע הגדול בירושלים, במפעל של הוודסטוק, וכל האירועים האלה זה לא אלו שהגו את הרעיון של הוודסטוק מארגנות, אלא אנשים שהצטרפו, הצטרפו חבר'ה ירושלמים ואמרו בואו נעשה אירוע ירושלמי, שבו נביא שלום ואומנות לקדמת הבמה, נפרסם את האירוע הגדול, נביא את הבשורה לחבר'ה, ובמקום עוד ערב
של ייאוש, יש לנו ערב של תקווה ואופטימיות, גם פה וגם שם וגם שם. ובחודש הנוכחי יש מעל 32 אירועים. כל יום אני מקבלת עוד הזמנות לאירועים של אנשים שרוצים להרים משהו בתוך הקהילה שלהם או בעיר שלהם, כדי להפיץ את בשורת הוודסטוק והשלום. וזה כבר דבר פסיכי. עכשיו, מה יקרה יום אחרי? אמ, אנחנו חושבים בכמה כיוונים. אנחנו חושבים שגם באירוע עצמו אנחנו נרצה לתת במה ליוזמות לרעיונות שיעלו למשתתפים. אנחנו חושבות שאחרי הרבה מוזיקה והשראה ותוכן וסדנאות ואנשים טובים, אז היצירתיות תתפתח, ובן אדם יוכל לבוא ולהציע, תקשיבו, יש לי יוזמה, אני רוצה חבר'ה שיצטרפו אליי, ונוכל לתת מקום ליוזמות של אנשים להוביל את זה. ואנחנו כוודסטוק רשמי, אנחנו כבר חושבות על האירועים שאחרי, על איך להפיץ את הבשורה. זה תכלס משהו שאנחנו ממש מנסים לפתח עכשיו, זה הכל תוך כדי תנועה, תוך כדי שאנחנו מפיקים אירוע סופר מורכב שקורה עוד 5 שבועות, ומזכירה שכולנו עושים את זה בהתנדבות מלאה, ולצד העבודות הרגילות שלנו, אני עובדת ב-100% משרה, ואז עוד 200% משרה בוודסטוק בלי כסף. אז תכלס, אם למישהו יש רעיון טוב על מה כדאי לעשות ביום שאחרי, תפנו אלינו, תצטרפו אלינו, באופן כללי, תצטרפו אלינו, גם תקנו כרטיס, אבל גם אם בא לכם לתרום משהו מהידע שלכם, מהכישורים שלכם, אתם מוזמנים להצטרף אלינו לצוותים, בין אם זה במדיה, בשיווק, בבניית קהילות, בגיוס תרומות, באקטיביזם, בארט, בהופעות, אתם מוזמנים לבוא עם כל רעיון, ואנחנו נשמח לשלב אתכם איתנו, ככה וודסטוק נוצר, באמצעות אנשים טובים שמצטרפים באהבה. זה באמת מדהים, זה באמת מדהים שאנשים לאו דווקא היה להם ניסיון בגיוס, לאו דווקא היה להם ניסיון בכל הדברים שקורים לוודסטוק, הם פשוט משתלבים מהמקום הזה של התקווה, והם נותנים באמת המון. אני ראיתי הרבה אנשים שארגנו אירועים, שפעם ראשונה שהם מארגנים אירוע, ואירוע מוצלח, כאילו אירוע טוב. ראיתי הרבה אנשים שאף פעם לא התנדבו בכל מיני תחומים, ובאמת עושים את זה. וזה כאילו וודסטוק גם נותן איזשהו מרחב להביא את עצמך, מרחב להתבטאות בצורה שונה, לאו דווקא במשרה המלאה שאנשים חיים, אלא במקום אחר, בסביבה אחרת. סתם, אני אוקיי. יכולה להחזיר את השאלה אליך גם? כאילו, אם כן, נדבר רגע לצופים שאתה גם קשור לוודסטוק, ואתה גם הצטרפת בהתנדבות ואתה עושה מלא דברים, אז אם מותר לי בפורמט לשאול אותך שאלה? כן, בטח. כאילו, מעניין אותי איך זה בשבילך, מה זה עושה לך מאז שהצטרפת לוודסטוק. אוקיי, אז קודם כל אני מזמן מחפש את הפלטפורמה הזאת של השלום. כאילו, אחרי שהמלחמה התחילה אני ממש חשבתי על הרבה כיוונים, הרבה רעיונות, כאילו ההפגנות שיוצאות, הן לא מדברות על שלום, הן מדברות על להחזיר את החטופים, כאילו, כאילו, בסדר, להחזיר את החטופים, אבל אני חיפשתי להביא את הקול הזה של שלום, אני חיפשתי לצעוק אפילו את הקול הזה של שלום, כן? אז קודם כל אני במקרה, אני אספר גם את הסיפור שלי, איך אני נכנסתי לוודסטוק. אני הייתי במקרה בבית קפה עם חברה, עם נועה, שהיא גם חלק מההפקה, ואמרה לי, תשמע, יש עוד חצי שעה של ישיבה על וודסטוק, שאנחנו מדברים על הקונטקסט. אני עדיין לא ידעתי מה זה וודסטוק, כן? אני רק שמעתי שזה וודסטוק למען השלום, אז אמרתי אני מצטרף לישיבה. אז ידעתי מה זה וודסטוק לפני חצי שעה, והתחלתי ליצור תוכן אחרי חצי שעה בישיבה הזאת עם נועה. ומה זה עשה בי? זה באמת נתן לי תקווה. זה כאילו, אני מבין את התקווה, כמו שאמרת, שזה משהו של עשייה. אז באמת אני התחלתי לעורר את התקווה הזאת, התחלתי באמת לעשות יותר שלום, ואני גם מקווה לצופים, לאנשים שרואים, כאילו גם אם לא יבואו לפסטיבל, אני מקווה לפחות שניגע להם במקום הזה שקשור לתקווה. אני מקווה שניגע להם במקום הזה הקטן, כאילו שיש בהם, שיש בו תקווה לשלום. אני מקווה לעורר אותו. אז זה באמת, זה נגע בצורך מסוים שהיה לי, לדבר על שלום ולעשות שלום ולחיות את השלום, וזה גם נגע לי וזה היה כל כך הגיוני בשבילי. כאילו, אם רוצים לעשות שלום, אז לא צריך אה, ללכת בדרכים מסובכות. פשוט צריך להתארגן, צריך להיות ביחד וצריך לחיות את השלום. כאילו אני גם מגיע מהתחום של הקואוצ'ינג, אז אני יודע בשביל לעשות משהו צריך לחיות אותו, צריך להרגיש אותו בגוף, צריך
לדבר עליו, צריך להחיות אותו כדי שהוא יקרה. אז כל הפסטיבל הזה ענה לי על צורך, כל הגאדרינג הזה, כל האירוע הזה ענה לי על צורך מסוים, וזה גם עורר בי את הצד של השלום שהיה ככה קבור בתוכי. זה היה עורר צד מסוים שפשוט חיכה לדבר, חיכה לעשות. ואני מרגיש, באופן אישי מרגיש יותר בטוח לדבר על שלום עם חברים. באופן אישי אני מרגיש יותר בטוח, תשמעו, יש עוד אנשים שרוצים שלום, זה לא רק אני לבד שמדמיין שלום. תשמעו, אני לא הזוי שאני מדבר על שלום. אז זה באמת מה שזה עשה לי, וזה עדיין עושה לי, כאילו, אני עדיין בתוך זה. ואני גם מדמיין את הקול הזה של התקווה, כאילו זה קול של הכי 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 הגיוני, כאילו קול של ילד קטן שנולד, ש... שפשוט רוצה שאנשים יחיו ביחד, פשוט רוצה שהוא יראה את ההורים שלו שמחים, פשוט רוצה שיראה את הסביבה שלו שמחה, רוצה לראות את השכנים שמחים. כאילו זה באמת קול של שהוא ממש ממש הגיוני בשבילי. וכל העניין הזה של מלחמה זה כאילו כל הפציעות שנהיו לאורך השנים, כל הרבדים ששמים על הפצעים. אז הדיבור הזה של השלום זה הדיבור הכי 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 פיור שאני יכול לדבר עליו. זה הדיבור הכי טהור ונקי שנובע ממקום מאוד מאוד נקי בתוכי. אז כן, זה מה שזה עשה בי. אז, תודה, תודה אוקיי. לך ממש. אם אנשים לא קונים כרטיס עכשיו, כאילו, איך, מה יקרה? מה ההתנהלות כאילו מפה עד האירוע שזה ב-26, נכון? האירוע כן, הוא ב-26 עד ה-28 לדצמבר. אז לקנות כרטיס, הכי שווה לקנות בשעה הקרובה את הכרטיסים האחרונים שנשארו בהדסטארט ב-400 שקלים. אחרי זה ייגמר, אבל יהיו כרטיסים פשוט קצת יותר יקרים. הם יעלו בהדרגה ל-450 או לכיוון ה-500 במהלך החודש הקרוב. חשוב לי להגיד על המחיר של הכרטיסים. אני יודעת שזה לא מעט כסף, לצערי, להרים אירוע בסדר גודל כזה היום בישראל, על אף שאנחנו עושים אותו בהתנדבות, עולה המון כסף, מבחינת רישוי, אבטחה, שכירת מקום, לוגיסטיקה, ציוד, הגברה, במות, מהנדסי בטיחות, דברים שלא היה לי מושג בהם לפני, ומסתבר שכן, זה חתיכת תהליך. חשוב לי שאנשים ידעו שכשהם שמים את הכסף הזה, זה הולך לתמיכה באירוע, ולא לכיס שלנו, ושזה אקט שהוא מבחינתי, זה מעבר לקניית כרטיס כדי לצרוך אירוע כמו שאני הולכת לפסטיבל רגיל, זה אקט של אמונה ותמיכה בשלום. זה בעצם להגיד, אני רוצה שהאירוע הזה יקרה, אני רוצה שהשלום יהדהד בהרבה אנשים, אני רוצה לקחת חלק, ואני לוקח חלק גם פיזית ברוח שלי ובגוף שלי, וגם באמצעות הכסף שאני שם. ואמרתי את זה קודם, חשוב להגיד את זה שוב, שידעו שכולנו, גם אנשי ההפקה וכל המתנדבים, אנחנו קנינו כרטיס במחיר מלא, כדי שהנטל הזה יתחלק בין כולנו, ושזה לא יהיה כרטיס יקר יותר לאנשים מסוימים, אז פשוט כולנו שמים את הסכום המינימלי שאפשר. אז אני באמת מקווה שזה לא יהווה מכשול עבור אף אחד להגיע, ושכולם יוכלו לגייס את הכסף הזה, אפילו אם זה להגיד לאנשים שאנחנו מכירים, תשמע, אני רוצה להגיע לוודסטוק ואני רוצה לתמוך בו, אבל יש לי, כרגע אני יכול להוציא 300 שקל, אולי בא לך לתמוך באירוע ולשים עוד קצת, ולהתייחס לזה כאקט של תמיכה ולא רק אקט של צריכה. כי באופן כללי אנחנו רוצים שאנשים יבואו לוודסטוק לא כצרכנים, אלא כשותפים, וכאנשים שמאמינים ברעיון ורוצים להמשיך את הדרך. אוקיי, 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 אוקיי. ואם האם מישהו יכול לתרום בלי להגיע גם, פשוט כתרומה ברעיון? אז מגניב, אנחנו גם ממש נהיה פתוחים לתרומות, וזו נקודה טובה, כי אם נקבל תרומות גדולות, נוכל להוזיל את המחיר של הכרטיסים לשאר האנשים, או לעשות כרטיסים לאנשים שידם אינה משגת, ולאפשר את זה בצורה יותר נגישה. אז כל הפרטים האלה הם נמצאים באתר שלנו, יכולים לעשות גוגל, וודסטוק למען השלום. התוצאה הראשונה היא ההדסטארט, והתוצאה השנייה או השלישית זה עמוד הפייסבוק והאתר שלנו. באתר תהיה אפשרות למכור כרטיסים, לתרום כסף, להתנדב, לקבל מידע, שאלות ותשובות, ליינאפ, הופעות, מתחמים,
מה הולך להיות שם, מתי זה קורה, איך זה קורה, מה מביאים, כל השאלות האלה מופיעים באתר, זה אתר ממש יפה ונגיש. אני אגיד שיש הופעות ממש שוות של אומנים מהשורה הראשונה, וגם אומנים קטנים יותר שהם ממש טובים, שהם מגיעים ממש במחיר מצחיק של כיסוי עלויות בשביל להופיע כי הם מאמינים ברעיון הזה. אמיר לב ושי בן צור וערן צור והיללה והזאבות ואל דקלבאום ויובל מנדלסון והמסע לפולין ועוד ועוד. וגם בחמישה מתחמים של תוכן, הולך להיות תוכן איכותי של מרצים, מעבירי סדנאות ואנשי שלום שמתעסקים בדבר הזה המון שנים, שיתנו לנו השראה, בין אם זה על מאבקים לא אלימים בעולם, ואיך פתרו סכסוכים ומלחמות במקומות אחרים, ומה אפשר ללמוד מזה. אם זה קבלת שבת בין דתית, עם מוסלמים ונוצרים ויהודים, אם זה עבודה של גוף ונפש, איך אנחנו מכניסים את השלום בתוכנו, תכנים שקשורים לטבע, לאקולוגיה, איך השלום קשור לאדמה הזו, איך הצדק האקלימי קשור לצדק מדיני. יהיו לנו שם, כמו שאמרתי, תכנים גם עם אנשים מהגדה, שכנראה יהיה בזום, כיוון שאין כרגע מדיניות שמאפשרת היתרי כניסה חוקית לישראל, אבל יש לנו שותפים ושותפות גם מהגדה, שמאוד מאמינים ברעיון הזה, שמאוד רוצים בו, שמאוד רוצים גם בשלום, אבל גם מאמינים בוודסטוק כחלק מהדרך, ותכנים איכותיים שאנחנו רוצים לעבור גם איתם. יהיו מעגלי שיח, יהיה מקום גם להביא את הכאב של המלחמה הזו, אנחנו לא מנותקים מזה, אנחנו רוצים שאנשים יוכלו גם לספר את הסיפורים שלהם ולקבל הכרה. יהיו מעגלים של תקשורת מקרבת, ועוד ועוד ועוד. רשימת המנחים והתכנים נמצאת באתר שלנו, אז ממש מוזמנים להיכנס, וגם להתעדכן בפייסבוק ובאינסטגרם, יש ממש תכנים טובים. מדהים, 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 מדהים. תודה נטע. אני רואה שהזמן שלנו הסתיים, אבל אני מאוד מאוד תודה. אני שמח שדיברתי איתך. את רוצה שנראה פעם אחרונה את ההדסטארט, לאן הוא הגיע? כן, בטח. על כמה היינו קודם? 400? 490. 490. בוא נראה מה קורה עכשיו, אני במתח, אני במתח. רגע, תראה לי, 492. 92. וואו, וואו, מתהפכת לי הבטן, 98%. טוב, אני תכף הולכת לאירוע במפעל ולדבר על וודסטוק עם מלא אנשים, לשכנע אותם לקנות כרטיס. יכול להיות שעד שאני אדבר איתם כבר, ההדסטארט ייגמר, אבל וואו, כאילו, אני אגיד באמת, שכשמתחילים רעיון קטן, אז קשה מאוד לדמיין שהוא יגדל ככה. וקשה, כשאתה מביא רעיון לאירוע למען השלום בזמן מלחמה, עם עוד כמה חברים, אתה לא מדמיין שאלפי אנשים יתמכו בזה וישימו כסף ולב, ושתפתח הדסטארט ותגדיר 500,000 שקל, אתה תגיע ל500,000 שקל תוך 40 יום. כאילו, בא לי רגע להניח את זה, לא רק כי כל הכבוד לכולנו, גם ממש כל הכבוד לכולנו, אבל גם להזכיר לאנשים שאפשר להגשים חלומות, ובמיוחד כשהמטרה היא טובה ולכיוון הנכון, והלב הוא במקום הנכון, אז אפשר להגשים דברים גדולים. אני מעודדת כל אחד מכם לבדוק איפה הוא רוצה לעשות טוב בעולם, ואיך הוא יכול לקדם את זה, ולהשיג את התמיכה, כי וואלה זה קורה. ו500,000 שקל אנשים שמו בשביל אירוע למען השלום בזמן המלחמה. כאילו, מי היה מאמין, והנה זה קורה. אז ממש תודה לכולנו, ואני מעודדת אותנו להמשיך לחלום ולעשות. וואי, תודה, תודה, תודה נטע. תודה לך, סמי, אין עליך. נתראה באירוע וודסטוק הקרוב. ביום שישי אתה בא לירושלים? לא, אני לא בא. אני יהיה לי משהו אחר, אבל נתראה באירועים אחרים. טוב, מזל שיש וודסטוק כל הזמן, אז יש לנו איפה להתראות. יאללה, אז אני מזמינה את כל מי ששומע את זה להצטרף, לקנות כרטיס, להיכנס לאתר, לעקוב אחרי העמודים שלנו, לשלוח לנו הודעות, דברו איתנו, תצטרפו אלינו, נעשה את זה ביחד, בואו נעשה וודסטוק. ביי, תודה.